הרצאה שלי. כמו שראיתם אצלנו בכל הסרטונים, ראיתם הרבה דברים, וכאן תראו את הקסם הכי מרהיב בעולם. עכשיו תראו, החלפת גוף אומרים שזה בלתי אפשרי, אבל תראו שהגוף שלי ושלה מתחלפים, ואני הופך להיות שמה והיא הופכת להיות הקריין. כאן תראו, תראה ששרקתי ואתם רואים השדים. ראיתם? הוא התחלף איתי בגוף שלו, וכבר נהיה פה איזשהו קסם מרהיב. ועכשיו תראו שאולי עכשיו שאני יחזור לעצמי, לגוף שלי, הוא ייעלם, ואחרי זה שהוא יחזור, אני תיעלם. טוב. ראיתם את זה! היא נעלמה! סוף סוף השלמנו את הגוף שלנו, זה היה מעליב וקשה. תודה שצפנו.